טוב, אני מבינה שכולנו יודעים למה התכנסנו כאן היום, נכון? אז בנים, זה חלק 2 לכמה משפטי פתיחה שלא כדאי שתשתמשו בהם. מתחילים מהתמונה הראשונה. מישל, סוף סוף, אני מחכה לך כבר כמעט 3 ימים. לא נעים לי לפגוע בך, אבל כאילו מי מספר לך שאני פשוט מאשרת את כולם? בסה. אני מדרגת את זה 3 מתוך 10. אתה פשוט יכול להמשיך לחכות. תמונה שנייה. ואיך הולך? בדוגמנות באינסטגרם. בביו של הפייסבוק שלי כתוב שאני דוגמנית באינסטגרם. אז הוא פשוט החליט להתעניין. יותר טוב שכבר תשים לי עוקב באינסטגרם. אני מדרגת את זה 5 מתוך 10 רק בגלל שהוא באמת התעניין והראה פה עניין. אבל פחות, בסדר? פחות. אם היית רוצה באמת לדעת איך הולך לי בדוגמנות באינסטגרם, היית הולך לאינסטגרם ומסתכל. תמונה שלישית. היי, את מאלה שמחכות למחר? חיים עברו רק 3 שעות. וכבר הוא נעלב שאני לא עניתי לו. אז בנים, אם אתם אמיצים, כדאי לכם להיכנס עכשיו לאתר דייט מי. ותראו להם באמת איך עושים את זה.